לחליפה הזאת יש משמעות. היא לא רק מגינה על הגוף שלך, מגינה על כל היקום כולו. מוכן, קפטן שנות אור? מוכן יותר מתמיד. אלא אין סוף. ו... כן, יש לנו שוב חדירה כאן. תודה. בואו נחזיר את כולם הביתה. קדימה, קדימה! תריכו לעזרה? שבילי! אתה בטוח? אבל אני בז שנות אור! אני בטוח בהכל! אוי לא. בז שנות אור דוח משימה. בגלל הטעות שלי, אנחנו נטושים על הכוכב המוזר. אני חייב לתקן את זה. שלום, בז. קוראים לי סוקס. המשימה שלי היא לעזור לך, ואני לא מוותר על המשימה שלי. גם אני לא מוותר על המשימה שלי. מעולה. תרצה פרוסת עוגה עם ציפוי כדי לחגוג? שלילי. הקיץ הזה. בז שנות אור דוח משימה. בשאיפה סוף סוף לסיים אותה. עם מי אתה מדבר? אף אחד. הנה זה בז. עומדים להתרסק? לא. טוב, טכנית כן. היה מפחיד ברמות, ואני מתחרט שהצטרפתי. מי דיסני או פיקסאר? מה קורה כאן? התקפה! הרובוטים. מה? מקווה שאתה מוכן לאצ'ה, כי מה שחסר לנו זה טייס. למה? להשמיד את הספינה של הפולשים. יש לי תוכנית ויש לי אנשים. יש לכם מיומנות בנשק? בקטנה. אתם לא טירונים. או, וואו, זה חלום להיות טירונים. הצוות הזה... אלא אין סוף? אתה רוצה כאילו שאני אמשוך לך באצבע? אל תעשי את זה. פיפו, פיפו, פיפו. נזוז! עדיף על כלום. אתה שומע את זה? לא שומעים שום דבר. או, עכשיו שמעו. עד שם, תתפסי! זאת הפרה של תנאי השחרור. נראה לי, אני צריך סקנית. לא, לא, תסגור את הקסדה, היא תחזיק את זה. חייבים לסיים את המשימה. אני יכול לעשות כל דבר! אתה יכול להנמיך? אוי, כן. שנות אור. היי, מה זה הרעש הזה? באמת, החתול התקלקל. הוא מגרגר, זה נעים. סוקס, את אוהב את זה? מאוד. יוני 2022.